תזכור לרוץ על הגלגל הראשי. חופה סגורה אצלך, סגורה אצלי. הוא מחכה לך, מחזיק ענף. לא, הוא לא מתח בכלל. הוא בסדר. עכשיו זה נמתח. אלפא וקדימה, ממריאים לאון, סטיישן. רוץ על הגלגל הראשי. גלגל ראשי. גלגל ראשי. אתה תהיה מספר אחד, תהיה לנחיתה, תתלם לגרירה באזור שלך. תשב כנפיים, תן למצב להתוקן עצמו, בעדינות. בעדינות. טוב, עברת מימין לשמאל, שמת לב? לא עם הרגל. תיקון להטיס עם מספיק, בעדינות, הכל בעדינות. תיקונים עדינים. מסלול פנוי, אתה מספר אחד, לוחץ לצומת שלו. הרוח 10-12 קשרים מזרחית. להקפיד גם על החוט ישר. עוד פעם? חוט באמצע, להקפיד על חוט ישר. איזה חוט של ה... יש רק חוט אחד, החוט של ההחלקות. זה מה שמעניין אותה. לאן ברחת? נגעתי על החוט, קיבלתי את הקשר עם ה... אחרי שהדאון נוחת, אפשר לנסוע עם רכב על סטיישן? אתה גבוה מדי. אפשר יהיה לנסוע עם רכב, אבל יש עוד דאון אחד באוויר, תזכור את זה, גם מפה קדימה. 100%, אם הם יהיו בפאנל, אנחנו נפנה את זה. הדאון נחת. אוקיי, אתה גובה 2200. חוט באמצע, אתה מחליק. כל העבודה יד ורגל בתיאום, יד ורגל בתיאום. האופק הוא לא כל כך ברור עכשיו, אתה צריך להשתמש בדמיון. כן, זה בכל אופן נותן לי הקו הזה משהו.
אבל אז אני נוסע לאן שהוא רוצה. אני רציתי 30 מעלות שמאלה, ואז הייתה לי בהחלקה. לא, בוא תעבוד על זה, יש לך טיסה שלמה. אני פונה בכוונה קצת לפה. לא, ידידי, אתה תסתכל קדימה כשאתה פונה. זה לטוס לגלבוע. זה לא להחליק לגלבוע. אני נסחב כל הזמן ימינה בשביל עם ה... מה זה נסחף ימינה? תסביר. רגע לראות? לא, אני לא נסחף, אני לא... תפנה שמאלה ותטוס לכיוון רמת דוד. שמור את החוט באמצע, שמור את החוט באמצע. שמת לב מה קרה? יד ורגל, חוט באמצע. עכשיו תפסת את זה בזמן. אבל התחלת להיכנס להחלקה. אתה רואה, יש לך את אום אל-פחם משמאל ההר. תפנה לכיוון אום אל-פחם. במהירות 100. חוט באמצע, לא להחליק. יפה מאוד. עכשיו תפנה עוד פעם לכיוון רמת דוד, ימינה. שמור את החוט באמצע. מעולה. שמור אותו. אל תיתן לאף ליפול, מצוין. עכשיו תעשה פנייה שלמה 360 לשמאל, כשאתה מול רמת דוד תהפוך הטיה ימינה. מבט קדימה. לא לתת לאף לעלות. עוד רגל שמאל, החוט לא באמצע. עכשיו הכנסת רגל, נפל לך אף. שמת לב? עוד פעם האף שלך נופל. שוך, אל תיתן לו ליפול. ולהפוך צד. יד ורגל, להסתכל קדימה. הופ, לא לתת לאף לעלות, ואתה מחליק. ראית את זה? אוקיי, תתמודד עם זה. לא, זה רק עניין של תרגול עכשיו. כן. זה לא גובה לעוד אחד כזה? שיש גובה, כן. אז עוד פעם אני אעשה שמאלה ועוד פעם ימינה, פעם נעשה את זה עד כיתה חכם יותר. בדיוק, תעשה את זה עדין, כשתשלוט בזה עדין אז תלך חריף. האף שלך נופל, אל תתן. לא, אני הפלתי אותם כי אני חושב לעלות מהירות. זה היה מתוכנן הפעם. אני הייתי נמוך נורא. במהירות. מבט קדימה ולהפוך כיוון. רגל, עוד רגל ימין. בדיוק, לא לתת לאף ליפול, בדיוק, להמשיך, אתה עדיין קצת מחליק, עוד קצת רגל שמאל, זהו. טיפה רגל ימין פנימה, עוד קצת רגל ימין פנימה, ליישר את החוט. שם לב לזה? בדיוק. יש לך גובה לעוד אחד. ולשם. נורא לאט. רגל, לא להחליק. זה לא נורא איתי, אתה בסדר גמור. אתה מחליק והאף נופל, ראית? כן. עכשיו האף עולה, מכונת תפירה. אופה, מה קורה? אני לא יודע למה הוא לא... תנסה עם הרוח.
בבסיס. אני יודע שחצי לבסיס, אבל זה מה שמצאתי. אוקיי. מה המהירות לנחיתה? לא, אני בסדר, אני מבין את העניין. מה המהירות לנחיתה? 110. אז שמור מעכשיו 110. קזז את המטוס ל-110. אתה לא מקוזז ל-110. שים את המקזז, תעזר במקזז גם. אתה נוחת לצומת, אתה זוכר? כן. קצת לפני הצומת יש שם אזור שחור, אתה רואה? כן. כתם שחור, תכנן לנחות לכתם השחור. אתה במהירות 90, פחות מ-90. תסתכל על האף. תסתכל לציר מסלול עכשיו. קצת איטי והמהירות שלך נופלת, תוריד את האף, זה מצב האף, בדיוק. ציר מסלול, מהירות. ציר מסלול, מהירות, עוד אין מה לפתוח מהצורים. יש לנו מכונית שם. אנחנו נוחתים הרבה אחריהם, לא מפריע. ציר מסלול, מהירות. האף שלך עולה, תכף המהירות תיפול. בדיוק. לשמור את זה בשיניים, חוט באמצע גם. חוט באמצע, ציר מסלול, מהירות. בשחור הרחוק אני אמור לבחור. נכון, בשחור הרחוק. איך נראה לך? הוא עולה בחופה, יורד בחופה השחור הזה? מה זאת אומרת? הוא הולך להיעלם לך מתחת לדשבורד או הולך... עוד לא. אז זה אומר שאנחנו טסים אליו, עוד אין מה לפתוח מעצורים. כשהוא מתחיל להיעלם מתחת לדשבורד, אז זה סימן שאפשר לשקול לפתוח מעצורים, אוקיי? כן. מבין מה אני מתכוון? יותר מהר. הוא עוד רגע יעלה מתחת לדשבורד. מאוד. אוקיי, אני רוצה לבוא תלול. תתחכה עוד קצת. הוא עוד לא נעלם, נכון? לא. עכשיו הוא מתחיל להיעלם, פתח מעצורים. פתח מעצורים. ראו, עכשיו הוא הפסיק להיעלם. כן. שים לב למהירות, ציר מסלול. אנחנו קצת משמאל, מימין, תתקן טיפס. לא להכניס מעצורים. לא להכניס מעצורים. להסתכל עד סוף ולהציף. מצוין. סטיק קדימה, ברקס. שמור ציר מסלול עם הרגליים. ברקס. יפה מאוד. מעולה, בואו נפתח.